נוי, אני יודע שיש לך לב מזהב, ושהיית עושה בדיוק אותו דבר במקומי. אתה התחלת עם כל הקומבינות האלה. באיזה מובן? אחרי שהכרנו, שבעצם לפני. ככה זה התחילה. אושר הכיר לך אותי כחלק מהדיל שלכם, וביחד הפכתם את הזוגיות שלי ושלך לקמפיין מחירות. אתה השתמשת בי. לא. זאת אומרת, כן. זה הוא. אושר, הוא הכיר בינינו כי... כי מה? שלנו הבנו שאפשר לתפור פה איזה דיל. לא מאמינה. אבל להתאהב בך. נוי, להתאהב בך זה לא היה חלק מהעסקה.